בכל משלוח היו בערך 2,500 אנשים. אספו את הילדים בכיכר העיר, זה על יד באזור החנויות שנקרא בזמנו רת קרומן. שם חיכו איכרים מהסביבה עם עגלות וסוסים. הכניסו לכל עגלה 8 עד 10 אנשים, ונסענו לתחנת הרכבת. עד כמה שזכור לי, הביאו אותנו מעגלות ישר על יד הקרונות, על מנת להעמיס אותנו, שלא יהיה מרחק גדול מהיציאה לכניסה לקרונות. מזג האוויר היה חורפי, זה היה בחודש סוף ינואר, האוויר היה חורפי, היה קר, אבל היו בכל קרון כל כך הרבה אנשים החום שנפלט היה יותר מאשר הטמפרטורה הקרה של הסביבה. אבא ואמא היו יחד איתי באותו קרון. אני, אחי, אבא ואמא היו באותו קרון. וגם סבתא? לא, סבתא הייתה בעגלה אחרת, כי היא גרה במקום אחר, היא לא גרה איתנו בבית. היו ילדים שעלו איתכם לרכבות? היו תינוקות? הכל. הכל מה שהיה בחיים היה. מתינוקות ועד לגיל מבוגר. בוודאי היו צעקות ובכי, חייב היה להיות. לא היה צעקות. אנשים לא ידעו לאן נוסעים בכלל. ככה חשבו שמעבירו אותם למחנות עבודה. הגעתי לאושוויץ ב2 לפברואר. יום הולדת שלי ב4 לפברואר. אמא עוד הייתה איתך ואבא? היינו ברמפה ושם עשו את הסלקציה, ואנחנו נכנסנו למחנה והם נשלחו ישר לתאי הגזים. עוד לא... בבקשה? נפרדת מהם? לא נפרדנו. כשאנחנו הגענו לאושוויץ, אני והוריי ואחי, הרמפה הייתה פה. ופה היו כאלה משטחים בגובה היציאה מהקרנות, ופה אספו את היהודים, ואלה שהלכו לגז המישו אותם המכוניות, ואלה שנכנסו למחנה הלכו ברגל לתוך המחנה. זה המקום האחרון שראית את המשפחה. כן, נכון. זה המקום האחרון שנפרדנו, אני ואחי מצד אחד וההורים מצד שני. נראה לי שאחרי כל כך הרבה שנים זה המקום הכי קרוב שאתה יכול להיפרד מהם, כי לא הספקת להיפרד. כן. סבתא דיברה איתכם ביידיש, היא אמרה משהו? היא אמרה אברמל? לא אמרה שום דבר. הסתכלו לך בעיניים? לא. מה, לאן היא הסתכלה? שלחו אותם שמאלה, אותנו ימינה, אבל זה נגמר. ואחרי זה סובבת את הראש, חיפשת אותם? סבתי, ראיתי שהם הולכים. ניסית לקרוא להם? לא. ואחיך ניסה לקרוא להם? לא. והם ניסו לקרוא לכם או ש... לא. תראה שלא קראו, אתה יודע, מי שדיבר קיבל מכות, ויכולו להרוג אותו שם במכות. וגם לך ולסיומה אסור היה לדבר, לא יכולתם לדבר. יכול להיות שאנחנו קרובים, אז דיברנו כאן משהו בינינו. אתה לא זוכר אם דיברנו? לא. אתה לא זוכר שהוא נשבר או שהוא... לא. טוב, לא יעזור לבכות. החיים צריכים להימשך. אבא הוא אבא, הוא לא יכול היה to survive אם הוא לא היה שם את המסכים. ואני חושבת שהוא עושה את זה כל יום וכל שעה בחייו, גם עכשיו.
והוא עובר חוויה ויורד לו מסך, והוא עובר חוויה נוספת ויורד לו מסך, והוא חי מרגע לרגע. בחלק הימני של השער עמד בית של איכרים, שהיה בית מגורים של 4 חדרים, שהפכו את זה לשני תאי גזים. וזה נקרא היה הבית האדום. את ההורים שלי המיתו או פה בבית האדום או בבית הלבן. הדרך הזאת לא הייתה פה דרך עפר. היה פה מסילה עם עגלות בידיים, את העפר של הגופות שנשרפו בעגלות האלה העבירו פה ליער, ופה פיזרו את זה ביער. זאת אומרת שבעצם הקבר של סבא וסבתא זה כאן. האפר נמצא פה. האפר נמצא פה, פה הקבר של סבא וסבתא שלי. זה הקבר של אבא ואמא שלך. ולעמוד שם בשדה, למול פסי הרכבת, ולדעת שסוף סוף יש מקום שאנחנו יכולים ללכת אליו ולהתחבר אליו, כי זה אותו מקום אחרון שבו הייתה נשמה בעבר. זה אותו מקום שבעצם האפר שלהם מפוזר, ועשה יער כזה מדהים ודשא כזה מדהים. אצל הפולנים זה היה מחנה צבאי, והגרמנים הפכו את זה למחנה ריכוז. משנת 41 התחיל להביא אלינו היהודים, בהתחלה בודדים, אבל כל המשלוחים ההמוניים לא הגיעו אלינו, הגיעו לבירקנאו. Panie Strzelecki, ile lat myśmy nie widzieli? Dużo lat, dużo lat. Ile? No. Kiedy pan był w Izraelu? W 95 roku. Ja proponuję, żebyśmy pierw poszli do mojego biura, tam Dobrze. mam papiery przygotowane. Dobrze.